אנדרסטירינג. ננסה לשקשק את הזנב. כן. לא. לא. לך לשם, תנסה לעשות את זה. כאילו מה שאמרתי לך, אתה מגביר למהירות של 45 קמ"ש, פה אתה יכול לעשות את זה, ואז אתה שובר טיפה. כן. תן גז, תן גז, תן גז, תן גז, תן גז. יכלת לשבור קצת לצד שני, אבל גם זה טוב. לשבור. תן גז. לשבור, לשבור, לשבור. הרגשת את זה? בטח. יפה. לא, אתה לא נותן מספיק מהירות. ככה, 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 ככה. לאט לאט, לאט לאט. לאט לאט. לא. לאט לאט. אם היה לך גם אפשרות להרים קצת אמברקס בשעתת הדחיפה, אז זה היה סבבה. מה אחרי פיקס, מה אתה אומר? יאללה, אני כאן. מה המצב של הצמיגים שם?